היא נשארת איתנו, חבר'ה. אתם עושים ככה, היא תלך. אנחנו עוברים בשידור חי לניו יורק, שם נמצא ראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו, בסבב הרצאות. take a look. והדברים האלה לא נתונים לוויכוח. יש צד כזה וצד אחר, ואני אומר לכם, חברים, אנחנו לא נלך מפה. המקום הזה שלנו, בנינו פה ארץ נהדרת, עם נוער מצוין. והפיגועים לא יגרשו אותנו מפה. ניו יורק הייתה שלנו ותישאר שלנו. ואיך אומרים? סמכו עלינו. תודה רבה לכם על ההרצאה הזאת. אני מאוד שמח להופיע אולי פעם שנייה מול התאחדות יורדי אשקלון סניף קווינס. הייתי מצוין, ולפני שאני פשוט הולך ורושם לכם את החשבונית, שאלות אם אפשר. כן, ביבי, אני נורא מודאג ממה שקורה בישראל. איפה? בישראל. ישראל. כן, אתה מודאג. אני חכם לומר לך. אני פשוט יותר מודאג ממך. אני נוסע למקום הזה פעמיים בשנה ל-48 שעות. פחד אלוהים, תאמין לי, יותר מסוכן מלאכול אצל שימיס שווארמה ב-42nd Street. אני אומר, זה פשוט... יש עוד שאלות לפני שאתה רושם את החשבונית. ביבי, רק לפני שאתה רושם את החשבונית, יש לי עוד שאלה. מה הם צריכים לעשות בישראל כדי לפתור את המצב הביטחוני? צריך לסיים את מצב המלחמה. ואפשר לעשות את זה. ולעשות את זה בקלות. ובפעם אחת ולתמיד. איך עושים את זה, אתה שואל? אז אני אגיד לך. הייתי ראש ממשלה שם. אני מכיר את הפטנטים. פצצת אטום אחת על עיראק. פצצת אטום אחת על עיראק. פצצת אטום אחת על רוסיה וצרפת, שתומכות בהם אגב. גם אנגליה לא תצא מזה נקי. לחסל את כל העולם ולהשאיר רק את דנבר וישראל. למה דנבר? כי יש לי שם הרצאה בשבוע הבא. אבל, יש עוד שאלה לפני שרושם את החשבונית. מר נתניהו, סליחה שאני מעכב אותך עם החשבונית, אבל מה עם האסטרטגיה שלך לנצח את שרון במרכז הליכוד? אז אני אומר לך, האסטרטגיה שלי מאוד מורכבת. שים לב, אני מתכוון לקנות כרטיס טיסה לישראל, לקחת מונית לנתב"ג, להיכנס למרכז הליכוד, לעלות על הבמה, לנצח ולקחת את הבחירות. זהו, מאוד פשוט. מר נתניהו, אתה גר פה איתנו, אתה חלק מהקהילה, למה אתה רוצה להיות ראש ממשלה בישראל? שים לב, בודקה, הדברים לא פשוטים כמו שאתה אומר. כל מה שאני עושה כאן זה למען הקהילה. אם אני אהיה ראש ממשלה בישראל, הקהילה פה תגדל. אנחנו נגדל, גם הכוח הכלכלי שלנו, גם הכוח החברתי. תחשוב, United States of Israel. הייתי מצוין, עכשיו יש לי שאלה שאני רוצה לשאול אתכם. למי לרשום את החשבונית? ביבי, לפני שאתה רושם את החשבונית, עוד שאלה אחת בבקשה. אני לא עונה יותר לשאלות. 5 מילים, $7,200 נוסף על הסכום של ההרצאה. סליחה, ביבי. 7,800. אבל ביבי... 8,200. עוד שאלה אחת. 9,600. סליחה. 10,200. בינגו, נמכר, אני לוקח גם את הדגלים. ביי חברים להתראות. האורח הבא שלי הוא היה...